צבי מזל, שגריר ישראל שעבר במצרים, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר מצרים טוב. של היום שונה בהרבה ממצרים של מובארק שאתה מכיר. לא, היא לא שונה בכלל. היא לא שונה. שבזמן מובארק הביטחון המסכל והמוחברת עבדו הרבה יותר טוב. ואחרי הפעלתו, בעקבות הפעלתו, הם התפררו. הם פה מסיבות שונות, מכיוון שהקהל תקף אותם, הוא לא אהב אותם, הם ברחו, לא היה מי שיגן עליהם, המשטרה התפרקה. ועד עכשיו, שיא שלא הצליח לגן מחדש את הביטחון, לא רק בסיני, לא רק בצפון סיני, אלא גם במצרים עצמה. וכאן יש בעיה גדולה מאוד, הרי בסופו של דבר, כאשר אתה מסתכל לאירוע, החברה האלו בביר אל-אפ באו עם 15 שטח, גדולים חדשים, יפים או משהו כזה, פלוס עשרות כלי נשק, פלוס מטענים, פלוס, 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 כל זה, הלו, כל זה היה צריך לארגן במשך כמה שבועות. זה לא פשוט הסיפור הזה. איש לא ידע, איש לא ראה, איך יכול להיות? הם נצאו גם כנראה עשרות אם לא מאות קילומטרים כדי להגיע למקום. הם גם הגיעו עם מדים של הצבא המצרי על פי הפרסומים. אוקיי, אז יש לך פה התארגנות תחת האף של המצרים, כאשר הם לא יודעים שום דבר. אבל סיני זה תא שטח ענק, אם אני לא טועה, פי שניים משטחה של מדינת ישראל. אין הרבה מאוד אוכלוסייה, יש הרבה מאוד מדבר, אתה יודע, יכולים להתחבא מבלי ששימו לב. אפשר למצוא תמיד פתרונו, המטלות, כלומר, המדובר קודם כל בשטח פחות או יותר מוגדר, זה צפון סיני, למצרים הותר להכניס נשק כבד לשם, ביתר מאיתנו, הם יכולים להכניס הליקופטרים, יש להם, יכולים לבקש תמונות צילום או שיש להם לוויינים ולדעת מה קורה, הם יכולים להקים כוחות מיוחדים שיסערו בשטח בכל רגע נתון של היום, ויכנסו למערות וינסו למצוא אותם, ובשביל צריך כוחות מיוחדים, מאומנים, עם חיילים בעלי מוטיבציה אישית גבוהה, וזה לא קיים במצרים, אתה צריך את הדוקטרינות של ארצות הברית או של ישראל, של לוחמה נגד גרילה, זה לא קיים. אבל אתה כנראה גם צריך את מקומות המסתור שרק הבדואים, מי שגר בשטח, במדבר, מכיר אותם. אז יש בדואים אחרים שעובדים ומגששים ועוזרים להם, לא, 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 לא. לא נכון, כאן מדובר בהחלט בחוסר ארגון וחוסר הבנה כיצד לטפל בנושא בעייתי, וזה נמשך הרבה יותר זמן מן הדרוש. אני לא אומר שאפשר לחסל לחלוטין כנראה ברגע זה, כי האסלאם הרדיקלי התפתח בכל מקום, בכל ארצות ערב, והרס כמה מדינות, כן? אבל לפחות לצמצם אותו במדים סבירים, גם לנו יש בעיות עם הטרור, אבל מצמצמים אותו ככל שאפשר. הוא לא מצליח, ולמרות כאן מדובר כל הזמן על סיוע או שיתוף פעולה יותר נכון בינינו בתחום הביטחוני והמודיעיני, אז בסדר, יש לנו מודיעין, אנחנו מודיעים להם. האם הם משתמשים במודיעין הזה? אנחנו לא יודעים. כלומר, יש הרבה מאוד דברים נעלמים. אבל אחד הדברים החשובים ביותר, ובדרך כלל לא דנים עליו, זה האסלאם הרדיקלי, אדוני. בכל מדינות ערב התעוררו כוחות אסלאם רדיקליים בצורות שונות, התחיל עם אל-קאידה בייחוד, אחר כך עבר לשבאב, לבוקו חרם, בכל העולם האסלאם, כן? וזה איש לא יודע, איש אינו יודע איך לטפל בזה. כל הזמן שחכמי האסלאם לא מנסים לעשות משהו, לשנות את הנרטיב הקיצוני של האסלאם, לא יקרה שום דבר. סיסי ביקש מהם, כאשר הוא התמנה נבחר, כנשיא ב-2014, הוא בא לאל-עזה, המוסד הסוני הגדול ביותר, ואמר להם, רבותיי, הגיע הזמן לשנות את הנרטיב של האסלאם, למצוא אינטרפרטציות חדשות מתאימות למאה ה-21. והם לא נתנו לו? לא, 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 הם הודיעו לו בפירוש, עד עכשיו עברו מעל שנתיים וחצי, הם הודיעו לא יכולים לשנות את הקוראן ואת הסונה, כי זה דבר אללה או המוחמד או הנביא ואין מה לעשות. תשמע, יש פייט עצום בין, ועל עזה, ובסך הכל המוסד סוני שחושב את עצמו למתון ביחס האחים המוסלמים. כי האסלאם הרדיקלי של היום מבוסס על תורת האחים המוסלמים, חסן אל-בנא, סעיד קוטוב, שמאפשרים למוסלמי שחושב את עצמו לטוב, להכריז על החברה ככופרת, כאילו זה היה בזמן מוחמד וגיא אליה, ולהפעיל ג'יהאד, להרוג אותם. זה מה שקורה. הרי באו בסך הכל 25 בדואים אחרים, נכון? רובם ודאי היו בדואים מבני המקום, פחות או יותר, והרגו את משהו שקראו למשפחותיהם. הסיפור של סוארקה וסופי, כל זה יפה מאוד, אבל זה לא זה. הם הרגו 300 מוסלמים, כן? ורק בחודש שעבר בסומליה, שבאב, רק 380 מוסלמים, כן, במלון,
באווירה של סומליה. זה דברים שאנחנו אפילו לא נחשפים אליהם הרבה פעמים. נכון, כי למה? כי סומליה זה רחוק. אבל מצרים היא לא רפובליקת בננות, יש לה צבא מאוד חזק, היא לא סומליה, איך היא לא מצליחה להשתלט על כמה אלפי טרוריסטים? לא מדובר פה על כמה עשרות או מאות. מדובר כנראה באלף, אלף חמש, איך תדע, כתל הדעת, ראיתי את כל המספרים, כל אחד נותן מספר משלו. יש קבוצה, בייחוד קבוצה חזקה, שמוכנה למות על קידוש השם. נו, אז שיעזרו להם למות. עוזרים להם, תשמע, לפי הערכות שונות, הצבא מפי הרגליים יותר מאלף איש. נו, אז מה? יש עוד אלף איש שמחכים. אבל הבעיה היא עוד פעם ארגון, כנראה של, כפי שאמרתי, ביטחון, מסכל, כוחות מיוחדים, ודורש פעולה רצינית ביותר, ומצרים, דורש פעולה. תגיד לי, אי אפשר להפריד מה שקורה במצרים, מה שקורה בסוריה. מדוע בסוריה הבלגן הזה? מכיוון שלא היה מי שיקח את העניינים ויגיע לסיום הסיפור, כן? אותו דבר בעיראק, אותו דבר בסומליה, ברור, בלוב, בעולם ערבי, זאת העולם הערבי, העולם, האסלאם הרדיקלי הורס את העולם הערבי, ואיש אינו מציע לטפל בזה עד עכשיו. אתה חושב שחוסר המשילות בעיראק ובלוב משול לחוסר המשילות של הצבא המצרי בסיני? פחות או יותר, סיסי הוא אדם חזק, הוא עושה רפורמות כלכליות באמת טובות מאוד, אני עוקר אחרי זה בקרוב, הצמיחה הכלכלית התחילה מחדש אחרי משבר גדול שהיה בעקבות הדחתו של מובארק, אבל בנושא הצבא, בנושא הטרור הוא אינו מצליח, הוא נכשל ללא הרף, וזה פוגע במורל של המצרים. זה אמור להדיג אותנו כאן בישראל? זה אמור להדיג אותנו מכיוון זה על הגבול, אני לא חושב שמצרים בסכנה, כי בית היא גדולה ויש לה מסורת והיא... יש לה צבא גדול מאוד, אבל כמה זמן אפשר לתת אנשים להרוג כמויות כל כך גדולות של אנשים וללא הרף? עוד משהו, עכשיו כולם מדברים על כך מה שקרה בסיני אתמול, אבל באלכסנדריה, את הטבח... את הקופטים. את נסיאס, בקופטים, אתה זוכר? רק לפני, עכשיו, רק לפני שבועיים הייתה פעולה צפונה לגיזה, ליד קהיר, כן, הרגו שם איזה 20-30 איש, וכל הזמן זה קורה, גם בתוך מצרים, הוא לא מצליח להשתלט, זאת בעיה. כן, אגב, צבי מזל, מילה אחת על סיסי, הקשרים שלו עם ישראל חזקים וטובים יותר ממה שהיו לישראל עם מובארק? תלוי איך אתה מסתכל על זה. הרי ראש הממשלה שלנו, נתניהו, אמר לפני כמה חודשים, שהוא מדבר מפעם לפעם, לעתים תקופות עם סיסי. אז כנראה שיחסים טובים, וכל הזמן מדליפים לנו שיש יחסי ביטחון ומודיעין מצוינים. יופי. אבל אנחנו לא שמה, אנחנו לא פועלים איתם בגלוי. אנחנו נמצאים מרחוק, נותנים להם מה שאפשר, ולא ברור שאם הם משתמשים במה שנותנים להם. עוד משהו, סיסי לא העז עד עכשיו ללכת לכיוון נורמליזציה, לחמם את השלום. השלום נשאר כפו כפי שהיה, אבל גם אין ביקורי שרים וראשי משלום. למה? מה יש לו נגד הדבר הזה? אני חושב שאני בא להעריך את זה, אני חושב שהוא מפחד מקבוצות האינטלקטואלים שהם בעצם השלד המרכזי של החשיבה המצרית. מצד אחד אינטלקטואלים אסלאמים, מצד שני לאומנים מהאסכולה של נאצר, הם מזים את הרובת העיקר, הם שונאים שנאת מוות את ישראל, למרות שהם שונאים אחד את השני, אותנו הם שונאים, המדיה תוקפת אותנו ללא הרף, הם לא מוכנים לקבל אותנו, וסיסי זקוק להם כדי לקדם את האג'נדה שלו בתחום הכלכלי וחברתי, הוא לא יכול להתמודד איתם גם לנושא הזה. אז בשלב זה הוא משאה את הנורמליזציה איתנו, למרות שהוא יודע שאנחנו יכולים לעזור לו, והיינו רוצים לעזור לו. ובינתיים הם ממשיכים להתבוסס בדמם שם במצרים. כן, רגע, אבל אילת קרובה, הבעיה היא שאילת, אתם באילת קרובים לזה, זה לא פשוט הסיפור, וכולנו קרובים לזה בעצם. ויש מה לדאוג, אתה אומר. כן, אני לא יכול להציע תרופות, זה לא ענייני, אני מנסה להבין מה שקורה ומה שקורה שם, זה לא נראה לי יפה בכלל. צבי מזל, שגריר ישראל שעבר במצרים, חוקר במרכז הירושלמי, ענייני ציבור ומדינה. אני מקווה שהמרחץ הדמים שם, אם יימשך, לא יעבור מעבר לגבול. תודה. כן, יום טוב, ביי.